תן בנות, גם אתה. אבי, נסכם ונאמר כך. כשפרגוסון ומוריניו יפתחו ביחד בסוף המשחק בקבוק יין, וויין רוני ורונלדו יפתחו ביחד. אתם לא רוצים לדעת. אתם רוצים, אבל אני לא אגלה לכם. בוא נגיד ככה, בוא נגיד שוויין רוני מעט מתגעגע לתקופה שרונלדו גר במנצ'סטר, לשיחות הארוכות שלהם לתוך הלילה. סופיה, שירת ימי הביניים, לטלפונים באמצע הלילה. אלו, זה לילה נזירי! רוני מתגעגע. ארבע שנים אחרי שקריסטיאנו רונלדו עזב את מנצ'סטר, שחקן אחד פשוט לא היה מסוגל לשאת עוד את הוואקום. The boss said that a new devil is arriving. Is he well now? Famous around the world. החלוץ האנגלי קיבל את האוקיי מהמנג'ר ונשלח למשימת חילוץ מוסווית של חברו הפורטוגלי מבירת ספרד. Which is Real Madrid. אייג'נט וויין לא נבחר למשימה במקרה. What the hell have you been? כאחד שהכיר מקרוב את נקודת הג'י של CR7, הוא ידע שאין טעם לפנות לליבו של הכוכב, ובטח שלא לשכל הישר שלו, אז הוא פשוט דיבר לאגו שלו. They say he is a legend. קריסטיאנו רונלדו! לקריסטיאנו רונלדו יש לכאורה הכל, מועדון פאר, מעריצות וכסף כמו חול, ובכל זאת במדריד כבר לא נשאר לו עם מי לאכול. בדיוק בשביל זה רוני יהיה שם הערב. הוא יזכיר לחברו ממדריד שאיש לא מבשל לו טוב כמוהו. רוני מכין לרונלדו, כן! ולכינוח יגיש לו את המעדן האהוב על כל כדורגלם. United fans love Ronaldo, still love Ronaldo, we sing his name every game. סוד הקסם של רוני על רונלדו פשוט. להפעיל עליו את שיטת התאום, תמיד איתך ותמיד בתחתיך. וויין לעולם לא יעז להיראות בפומבי יותר נוצץ מקריסטיאנו, אפילו אם הוא יצטרך למרות את השערות בשביל זה. על המגרש רוני יפאר את היכולות של רונלדו, ובחדר ההלבשה הוא יגרום לקריס להיות הפייבוריט של הבוס, בכל מחיר. I will give you a series of sporting films to enact. Trying to do an action that sums up the whole thing. Oh, Cantona. Oh, bend it like Beckham. Bend it like Beckham. That's a great question. בקיצור, רוני מוכן לעשות מעצמו 0-0 בשביל שיחזירו לו את השבע. הדחה מול ריאל תהיה התחלה טובה ועדיף עם שלושה של קריסטיאנו. I say a few times that to play in Madrid, it was my dreams. Like to play in Manchester too. For me, it's the best clubs in the world. רק אז, אולי רונלדו באמת השתכנע לחזור ליונייטד, ורוני סוף סוף יגשים את חלומו הנסתר, לחתום בריאל מדריד. תחת להלצה מסתתר פה ניתוח חד של יחסי כדורגל ומה הצמד הזה. גם השיר הזה, somehow the sky will fall tonight.